טוב, אז הנה השיר. אורי מנגן שיר לכבוד חג השבועות. אבל חבר'ה, תעשו עם כפיים, תעשו עם כפיים. פסיכומטרים, אביעד ואני עבר, ואחרי זה בברכה כל היום, כן אני עוד פתאום, תחיד שאין עובדים עלינו, עובדים עלינו, ואז באו כל התימנים, ועזרנו גבינות בפנים, ועכשיו יושבים ושרים כיתות וקפה ועניינים. אני ממציא דברים, מדבר שטויות, וכפיים מוחאים לי על כל הדברים שאני מקשקש סתם כי הם שטויות. הגן של אורי. נחמד מאוד, היה נחמד, וזהו. אף אחד לא מוחא כפיים חוץ מאילן. אתה בא לשיר איתי? אתה שר. למה לא? אני לא יודעת לשיר. אני לא יודע לשיר. חדש. נכון, נמצא שר. אני גם לא יודעת, תתפס איתה, מה עשה? מה שמת לי פה? אני שמתי? זה דביק. זה מהראש שלך. לא, כאן אין פה. זה היה כאן דביק, תתפס השיער. אין מה לעשות. אין מה לעשות? שים את אתה לראש. ואילה עם הסומבררו, עולה! איפה היה משה ששיר איתנו? עולה! ויבה לה פור פבורה! מנו, מה את רוצה שאני אשיר? תני שיר. שיר שאת אוהבת לשמוע. לא אוהבת לשמוע כלום? ים, תקשיב לנו שיר. ביקשתי. ילד רע, של יופי. בבקשה, עשיתי. בבקשה שיר. אם אתה עכשיו הולך לגניים, אל תזמין לסרט. לא, נעשה. נעשה מוזיקה.